רבותיי, אני מצלם, רגע, צלם צבאי, זהירות, צלם צבאי. זוז רגע, רוי, תן לי לתעד את הכפרה עליך. מה זה בחוץ? זה כבר, זה שמעת שמעתי, יש כסף בחוץ, כן, אתה לא נעת בחש. עזוב, מה אתה עושה? רחק ממנו. לא קרה כלום, יש בעיה, רעות. טוב מתחלק. אני אומר ככה, בואו כולנו נקפוץ על פיטר, נזרוק אותו החוצה ונשאיר את יום. יאללה, קדימה. קדימה, כולם לעזור, נו. עם הגב. היי, לא נשמע. גדול! תשאירו לי ביצה! יו! יש משהו? לא? אתה יודע, ככה זה נראה כמו המדיס של הטירוניות, אבל בסדר. אכלת ביצה בתח. נראה לי פטר נכחד איפשהו שם, אני לא יודע. אלה האשמים, אלה ראו ולא דיווחו.